חשבת על זה, אבל נציל את זה לסדר. טוב, הסתבח שם עולד, אם התחלנו כך, ודאי שזה צריך להיות משהו חזק בסייעתא דשמיא. והכוונה באומרו בכל נפשך, כמו שאמרו חז"ל, אפילו הוא נוטל את נפשך, שיקבל על עצמו, לאהוב את השם ולעבוד אותו בכל נפשו, לקדש עם שמיים בנפשו, בעת... וואה. כתוב פה, כאן חסר בכתב יד דף אחד או יותר, וחבל על דאבדין. טוב, בואו נתמקד במה שהוא אמר לנו עד כאן. זאת אומרת, שהאדם מצווה למסור נפש על עבודת השם, על המצוות. כמובן שלא לעבור על אף אחד מאיסורי תורה, הוא מצווה למסור נפש וגם על מצוות עשה. והמשנה ברורה כותב, שיהודי מצווה למסור את כל ממונו על כל מצווה ממצוות התורה, שנאמר ובכל מאודיך. ולמסור אפילו את נפשו ובכל נפשך. זאת אומרת, שהאהבה שלנו לקדוש ברוך הוא צריכה להיות בכלל לא תלותית בכלום. זה לא משנה מה יהיה ואיך יהיה ולמה יהיה, מה יגידו לי ומה ינסו, כלום. אני מתבטא למי שאמר והיה העולם. ואני לא עושה חשבון לאף בריאה שבעולם אם הוא בא להמעיט בעיניי את ערך התורה והמצוות, או להוריד אותי מהתורה והמצוות, או לגרום לי חלילה לעבור על אחת ממצוות השם. זה צריך להיות משהו שהוא חלק מהמציאות של היהודי, ויש לנו את זה בתוכנו. כך כותב בעל התניא, הוא כותב שבכל יהודי ויהודי, אפילו הרחוק ביותר, יש בו מאברהם אבינו, מהאבות הקדושים, יש בו את הניצוץ הזה, את הכוח הזה למסור נפש. אפילו היהודי הרחוק. נכון הוא כותב? כך כותב בעל התניא. והם היו סיפורים עם יהודים רחוקים ביותר, שמסרו נפש על קדושת השם. בשנייה אחת התהפכו. ברגע אחד הקדימה לזה לעולם הבא. יוסף, איש, יוסף משיטה יקום איש צרורות, אליעזר בן דורדיה. מה זה? ברגע אחד, וירח את ריח בגדיו, כך כתוב אצל יצחק אבינו, שיריח את ריחו של יעקב אבינו, ואל תקריא בגדיו אלא בוגדיו, אומר המדרש, יריח את הריח של הבוגדים של עם ישראל. ואיזה ריח יריח? של גן עדן. איך? בוגדים של עם ישראל של גן עדן? זה בוגדים. ובגד בוגדים בגדו. בהם יש ריח של גן עדן. למה? אומר המדרש, מי האלה? זה יוסף משיטה. יקום איש צרורות ואליעזר בן דורדיה. מה היה איתם? יקום איש צרורות, מה היה איתו? הוא היה קרוב של רבי, מי זה היה שם? יוסי, איך קראו לו? מי? לא. רבי יוסף בן יועזר. הוא היה קרוב שלו, והוא פרק עול ונכנס למלכות ונהיה שר ונהיה פה ונהיה שם ונהיה... לימים תפסו את רבי יוסי ולקחו אותו להריגה, והוא היה רוכב על סוס של המלך, שר, והוא סוס שמובל לתלייה. אמר לו יקום איש צרורות לרבי יוסי, תראה איזה, על איזה סוס הרכיב אותך אדונך, ותראה על איזה סוס הרכיב אותי אדוני. אתה סוס מובל לתלייה, ואני... אמר לו, וואה, אם לעושה רצונו, לעוברי רצונו כך, לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. זאת אומרת, אם לעוברי רצונו קיבל כזה סוס של מלך, תראה לך איזה סוס מחכה לי שם למעלה. אמר לו, כן, אבל תראה, אתה על סוס מובל לתלייה. אומר לו, אם לעושה רצונו כך, לעוברי רצונו על אחת כמה וכמה מחכה לך. הדברים נכנסו בו כערסו של אחנאי. הוא הזדעזע מהאמירה הזאת. זה לא סתם אמירה, זה אמירה מאוד חזקה וברגע מאוד חזק, שהדוד שלך מובל לתלייה. אומרת הגמרא, נכנסו בדברים כערסו של אחנאי, הלך לבית, הלך לאיזה בית, לאיזה בקתה נטושה,
קשר חבל בתקרה, תקע ברצפה, בקרקע תקע חרב, הקיף את זה זמורות, הדליק את זה באש, תלה את עצמו בחבל, נתלה, חנק. כן? נפל על הסעיף, הרג. אש למטה, שריפה, ונפל עליו הבית, סקילה. עשה לעצמו ארבע מיתות בדין. סקילה, שריפה, הרג וחנק. באמת. רבי יוסף הולך בדרך לכיוון שהולכים להרוג אותו, והוא רואה שיקום איש צרורות כבר בגן עדן. אמר בשעה קלה הקדימה נזה לגן עדן. שמעתם? זה היה יקום איש צרורות. תראה יהודי, איזה שפל, לאן ירד? תראה לאן נסק. יוסף משיטה, כולכם מכירים, על אותם רשעים שהגיעו וכבשו את בית המקדש, ופחדו בעצמם כמה שהם גויים, פחדו להיכנס לבית המקדש. ידוע, זר קרב יומת. אמרו, מי יבוא ויכנס לבית המקדש, יוציא לנו כלי בית המקדש. מה שיוציא ראשון שלו. מי יבוא? אמרו את זה ליהודים, מי יבוא? הגיע יוסף משיטה, היה עבריין בשכונה, פורק עול. אמר להם, אני נכנס, מה שאני מוציא שלי, שלך. לא פחות ולא יותר, אנחנו רוצים את המנורה הטהורה, חביבי, זה זהב, הרבה כסף, זה כבד, זה גדול. איך שהוציא אותה, אמר להם, זה שלי, אמרו לו, לא, אתה איש פשוט, אתה אידיוט, פשוט. וזה דבר של שרים, דבר חשוב. זה לא מתאים לך. כנס עוד פעם, מה שתוציא עכשיו שלך. אמר להם, מה? אוי לי שעשתי את בוראי פעם אחת, איך יחיסנו בשנית, משתגעתם? אין מצב! מה? נהיה לנו דתי פתאום. אללה עבריין הזה, אף אחד לא הסכים, רשע, כנס! אם תיכנס, ניתן לך גם להיות ראש הכפר, ראש הזה, כל רגע הוסיפו לו מטל עוד דברים. אמר להם, כל הזמן חזר למילים, אוי לי שהכעסתי את בוראי פעם אחת, ואך אחריסנו בשנית. עכשיו התחילו יומים. אנחנו ניקח אותך, ונעשה לך כך, נשים אותך בתוך חבית, שיש בתוכה מסמרים, נגלגל אותך מראש הער, ואנחנו נרסק לך את כל האיברים. אמר להם, לא מעניין אותי כלום, וככה עשו לו. והיה עומד וצועק, אוי לי שהכעסתי את בוראי, וכך יצא נפשו. צעה בת קול ואמרה רבי יוסף משיטה מוכן ומזומן חי עולם הבא. בחר רבי ואמר יש קונה עולמו בשעה אחת. בחר רבי ואמר לא דיין לבעלי תשובה שמקבלים אותם בתשובה אלא עוד שקוראים להם רבי. איזה רבי? לפני דייה כזה היה קולו רבי. איך נהיה רבי מדקה אחת? צ'יק צ'ק, בום! החלטה אחת, בום! שינוי אחד, תראה מה נהיה. אליעזר בן דורדיה, מי היה? היה בן אדם נואף, הוא רואה נשים, נפח לו השכל. היה הולך על כל אישה שבעולם שומע, מגיע אצלה. עד שאמרו לו שיש אחת בקרחי הים, צריך לעבור בשבילה חמש נערות. וזה בתנאים של זמנה. ולוקחת, נוטלת בשכרה כיס של זהובים, מלא כסף. עבר חמש נערות, הגיע אצלה, חמש זהובים, והיה איתה. היא, כשהיא ראתה עד כדי כך יהודי, מה עושה? שמגיע עד אצלה, הם יודעים מה זה יהודי. אז בשעת הרגל דבר הפיכה, ואמרה לו, כשם שההפכה הזאת הולכת ואינה חוזרת, אתה גם אינך תקנה, אתה רשע מרושע. כשהוא שמע את המילים שלה, קם, הלך החוצה, והתחיל לבכות. אמר, שמיים וארץ בקשו עלי רחמים. אמרו לו, עד שנבקש על עצמך, נבקש על עצמנו, שמיים כעשן נבלחו, וארץ כבגד תבלה. אמר שימים ונערות בקשו עליי רחמים. אמרו לו עד שנבקש עליך, נבקש עלינו. הלך ל... ל, ל, ל בקיצור, אין משהו שהוא לא ביקש. מי שהלך? בסוף ראה שאין הדבר תלוי אלא בו. הניח ראשו בין ברכיו, ישב על הרצפה, שם את ראש בין הברכיים, בכה ובכה ובכה עד שיצאה נשמתו מרוב בכי. מת. אנחנו שומעים מושג, אדם מת, הוא מת מבכי. הוא לא באמת מת. זה מת. בכה עד שמת. יצא בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדיה מוכן וזומן לחיי העולם הבא. שמעתם מה זה יש קונה עולמו בשעה אחת. הנה ביהודי יש בתוך תוכו כוח של פתאום מהפך שאי אפשר לתפוס אותו בשכל. אתה לא מבין מה קרה לו? אתה לא יכול להבין את זה, כי אתה מבחוץ. הוא קיבל את אותה הערה, לא תבין את זה לעולם. וזה הכוח של הנשמה של היהודי, שפתאום היא פורצת. ותראו, אבל בתוך המילים שלו יש מונח יסוד גדול. אליעזר בן דורדיה הבין שזה לא תלוי לא בערים וגבעות, ולא בימים ונערות, לא תלוי באף אחד. הדבר תלוי בי, שמיים וארץ לא תלוי בהם, זה תלוי בי.
זה היסוד. כשאדם מבין שהכל תלוי בו, והכל החלטה אמיתית, זהו זה. פה מונח, רבותיי, היסוד הגדול של הניצחון של האדם. סיפרתי לכם פעם, בטח אתם כבר לא זוכרים את זה, יש פה בטח הרבה שלא שמעו את הסיפור הזה. על אותם נערים שהיו גדלים במדינות אירופה. היה שם אזור שכולם גויים. כולם גויים, והילדים האלו שלומדים בתי ספר של גויים, זה מה שהיה. והרבנים שם החליטו שזה לא עסק. מה זה ילדים האלו עם גויים? מה יהיה מהם? אז עשו בית ספר ליהודים. כמה ילדים הצליחו להסתקבץ? 10-11 ילד, זהו. זה כל הבית ספר. אבל בתוך הילדים האלה שלושה היו עפרית. שידים. ילדים, ידם בכל ויד כל בם. שוברים, הורסים, מרביצים, מכים, מקללים, מזעזע, היו הופכים את הבית ספר. הרבנים לא ידעו מה לעשות. צד אחד יזרקו אותם מהבית ספר, יחו אצל גויים, יהיו גויים. צד שני שרו בית ספר, קלקלו את כולם, מה יעשו? וההורים גם לא מוכנים. סוף לא היה ברירה, זרקו אותם מהבית ספר. שלושה האלה נהיו שודדי דרכים. זה היה המקצוע שלהם. והיו מצליחים, גוזלים וחומסים ורוצחים אנשים. עליהם הדרך, היה להם איזה פינה שם ביער, כל מי שהיה עובר, היו הולכים ושודדים אותו. ככה היה, במשך שנים. אנשים היו פוחדים לעבור שם, זה היה ממש אימה. יום אחד באו למלך, אמרו לו, אדוני המלך, תגיד לי, מה זה הדבר הזה? ככה אצלך במדינה שלך? מה הולך? אבל איך זה מתחיל מה שאני מספר לכם? זה היה איזו הקדמה. היה אדמור אחד, היה שם החסידים שלו בשבת, היו שרים בשעודה שלישית, והתחילו לשיר, אז האדמור, אתם יודעים, האדמור תמיד מתחיל את השיר וחסידים שרים. אז האדמור התחיל, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, קורי ענג שבת, בחשור החסידים, ישמחו, הרב עושה להם יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק, לא יכולים כבר, בר להם, זה הכי חזק שלכם, אני אספר לכם, הוא סיפר להם את הסיפור הזה. אומר, שלושה הבחורים האלה נהיו רוצחים והלכו למלך, אמרו לו, אדוני המלך, מה זה? בתוך המלכות שלך כאלה שודדים, אבל לא שמעתי מעולם, ואתם לא הגעתם לי גם בלתי היום הזה, לא ידעתי. טוב, מה עושים? אמר, אני אטפל בזה. שלח פלוגה של חיינים, לקח כרכרה של עשירים, שזה נראה כרכרה מלאה זהב וכסף, והם היו מחכים לכזה דבר שיגיע ליער, זה בשבילהם היה וואו. ובאמת הכרכרה זה היה מסווה. היה סווה, היה כרכרה מקושטת של עשירים, בפנים יושבים חיילים, כולם עם נשק. והם מתקרבים, ואלה השודדים קפצו עליהם, ואלה יצאו החוצה, תפסו אותם, עשו להם בננה, קשרו להם עדיין מאחורה, רגליים מאחורה, וזרקו אותם בעגלה. הביאו אותם למלך. המלך אמר, שימו אותם בכלא, יום שבת נעשה להם משפט ראווה. הגיע יום שבת, אומר האדמור, עשו משפט ראווה, עשו מודעות ענק. זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. הרשעים האלה, השולדים הרוצחים שהפילו חיטתם בארץ חיים, נתפסו. והמשפט שלהם יחד שכולם מבסוטים. סוף סוף, הרשעים האלה אפשר לעבור כבר בשקט. יאללה, בשבת כולם באים, יהודים וגויים. כולם מגיעים לכיכר העיר לראות את המשפט הגדול. מיליונים. עשו במה גדולה, המלך ישב למעלה, המלך אמר, תביאו את האסירים לפה. הביאו את השלושה, כולם כבולים בידיהם ורגליהם שלושתם. והמלך אמר, רבותיי, אני דן את הרוצחים הללו, ששפכו דם, ושדדו, וגזלו, וחמסו, ומה לא עשו? אני דן אותם למוות, בתלייה. טוב? כולם, יחי המלך, כולם מבסוטים. פתאום עולה לבמה, עולה הכומר הגדול. כומר, זה הכלב הגדול, רוטוויילר, עלה. גזימה שחורה, נראה כמו מלאך חבלה. קרחת, שתי שיניים פה, אדוני המלך, אני יכול להגיד משהו? אמר, תגיד. אמר, אתם מכירים את האבנים האלה. הכנסייה הרחומה, פורסת את כנפיה, הרחומות על נפשות החטאים האלה. פו, על הקרחת שלך. מה שמו, ואנחנו, אדוני המלך, מוכנים למחול להם ולהשאיר אותם בחיים בתנאי אם המלך יסכים. אמר לו המלך, מה שהכומר אומר, זהו זה, ככה היה תמיד, הכמרים זה הכלבים הגדולים. מה שיגיד, יגיד.
אם יקבלו עליהם את הדת שלנו, היהודים הטמאים האלה, ויתארו את עצמם, נטביל אותם לנצרות, יקבלו את הדת שלנו ויעבדו לעבודה זרה הזאת, אנחנו יקבלו על עצמם דרך חדשה, לא יעשו יותר כמו שעשו, אנחנו נאמיר להם את זה בחנינה. המלך אמר מקובל, והכומר ניגש שלהם. נו, מה אתם אומרים? תראו איזה יופי, תראו איזה דת יש לנו, כמה רחומה. אתם מוכנים? הלכו, הביאו צלב גדול מזהב, והעמידו אותו מעולה, אמרו לו, רק תשתחוו לזה, וזהו, אתם משתחררים. אמרו לו, כמה? התייעצות. זה כמו עבריינים. שנייה, התייעצות. קומר זז אחורה, אלה שלושת הראשים שלהם ככה למטה. אנשים לא מבינים, כאילו, בנה, אלה לא שבת, לא כיפור, לא כלום, רוצחים, שודדים, הם מתייעצים, תגידו כן. סובבים את הראש חזרה, נו מה אתם אומרים? מה אנחנו אומרים? שחרר אותנו מהכבלים קודם. שנוכל, מה אתם רוצים לשחרר אותנו, ככה אתם עשירים אותנו, וזה איך נדבר ככה? כמו מסכנים, שחררו אותנו. שחררו אותם, שלושתם ביחד, זינקו על הצלב, נתנו לו בעיטה, רמסו אותו ברגליהם, אמרו, ואתה על במותם אותי דרוך, מעכו את הכל, אמרו לאדוני המלך, זה התשובה שלה. הכומר נהיה אדום, יצא לו קצף מהאוזניים. אדוני המלך, אני תובע את כבודה, אבוד של הכנסייה. הוא אבוד, בטח, הוא מזמן אבוד. אני רוצה, אמר לו, מה תגיד יהיה? אמר, אני רוצה. שלוש חביות עם זפת. ידליקו אותם ויושיבו כל אחד מהם על חבית זפת, שככה ימותו. אמר המלך, תביאו. אומר האדמור, אני הייתי שם. תקשיבו טוב, אני הייתי שם. אני חזרתי מבית הכנסת ועמדתי בין הצופים, יהודים וגויים. יהודים צד אחד, גויים צד שני. עמדתי בצד השני, והסתכלתי, וראיתי את היהודים הללו. הכניסו כל אחד מהם, שמו אותו, הושיבו אותו על חבית זפת דולקת. והם התחילו לשיר ביחד שלושתם, זה היום שבת. ישמחו במלכותך. אומר, הם נשרפים ושרים. הם לא צעקו איי. הוא אומר, ושלושתם שרו יותר חזק מכל החסידים שיושבים פה. תמעתם? אומר, הם שרו עד שהם נשרפו כליל. אין צרכה אחת לא נשמעה. אתם יכולים להגיד לי, אם אנחנו מבינים בכלל מה זה נפש של יהודי, תראו מה זה מהפך. הרי זה משהו שלא נתפס. מה קרה לכם? אתם השתגעתם? אתם הייתם רחוקים מכל דבר שיש לו קשר ליהדות. יש לנו טעות. רבותיי היהודי, המדרש אומר, אל תראו לי שאני שחרחורת, על הפסוק בשיר השיר, ששזפתני השמש. מי זה שחרחורת? אומר, קושי, נולד קושי. הוא נולד שחור. זה הצבע שלו. לא תוכל לשנות אותו להיות אחר. גם הלבן לא תוכל לעשות אותו קושי. גם אם הוא ישתזף, הוא יחזור להיות לבן. תראה מציל, צבע של חציל, נכון? הוא עומד בשמש. באמת זה הצבע שלו? תראה, יעבור חורף, תראה אותו פתאום נהיה לבן. למה? זה לא טבעו. אומר, מה ישראל אומרים לגויים? הגויים נקראים שחורים. למה? הם שחורים מחמת המעשים הרעים שלהם. עם ישראל, הגוי בטבע הוא שחור. הוא הנשמה שלו שחורה. הוא כולו אבק, כולו, ביסוד שלו הוא רע. עם ישראל, ביסודם הם טובים. מה אומרים עם ישראל הגויים? אל תראו לי שאני שחרחורת, אנחנו כמוכם. כששזפתני השמש, אני השתזפתי בשמש. מי זה השמש? אומר המדרש, זה הגויים, אתם קלקלתם אותנו. ויראו אותנו המצרים שעשו אותנו רעים. אז תדע לך, גם שאתה רואה יהודי מלוכלך, זה משהו חיצוני. קצת ניקיון. לנער את האבק, בעיה לא מתגלה. אומר המדרש על הפסוק, אל גינת אגוז ירדתי לראות ביבי הנחל, עוד פעם שיר השירים. למה נמשלו ישראל לאגוז? מה יש באגוז? מה מיוחד שמשל את עם ישראל לאגוז? הרבה פירות נמשלו עם ישראל. לתפוח, לאגוז, נמשלו כל הפירות שאנחנו לשקד, כל הפירות ששמים בתוך החרוסת, בפסח, זה פירות שנמשלו עם ישראל והם, ככה אמרו התוספות, ככה זה מובא בהלכה. לא סתם אנשים חושבים, עם ישראל עושים חרוסת. ממה עושים חרוסת? מכל פירות שעם ישראל נמשלו להם. רימון, כל הדברים הללו, דברים שנמשלו להם עם ישראל. מה מיוחד באגוז, אומר המדרש? אומר המדרש, האגוז הזה, יש בו משהו מיוחד. אתה יודע מה? הוא יכול ליפול לתוך הביב. אני יודע מה זה ביב, כן? מים מלוכלכים, ביוב. כל פרי אחר ייפול לתוך הביוב, תגיד תודה. אגוז, הוא קרא כלום, יש לו קליפה, שבור אותה,
תוכו אכל, קליפתו זרק. בפנים נכנס הביוב? לא מגיע. אומר, זה אותו דבר עם ישראל. יש להם קליפה. מה שאתה רואה לכלוך זה מלמעלה. פתח, וואו. אתה יודע מה יש בפנים? תוכו רצוף אהבה. ואנוכי נטעתיך סורק כולו זרע אמת, אומר הנביא. עם ישראל זה נטייה אחרת מגוי. אני פעם שאלתי שאלה, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, גם אם אתם זוכרים, זה תמיד יפה לשמוע ונשים לב לזה. אני פעם שאלתי שאלה, למה הקדוש ברוך הוא בצאת ישראל ממצרים ציווה אותם שני מצוות? הרי עם ישראל היו כתוב ועבור עלייך ואת עירום ועירייה. עם ישראל הם ערומים מן המצוות, אין לך לגאול אותם ממצרים. עלה לו עובדה עבודה זרה, אבל לא עובדה עבודה זרה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן להם שתי מצוות. דם פסח ודם מילה. שתיים. ועל זה נאמר, ואומר לך בדמייך, שני דמים, דם פסח ומילה, חיי, זה מה שחיי אתכם. שתי מצוות. ואני הקטן עמדתי ושאלתי, ריבונו של עולם, חסרים לך מצוות בתורתך מכל התרי"ג? שבחרת לי שתי מצוות, דם פסח ודם מילה? מה? תן להם תפילין, שבזכות זה יגאלו. תן להם ציצית. מה הבעיה? תן להם לולב, מה אכפת לי? חסרים מצוות. מה העניין דווקא? אדמייך חיי. אני אמרתי ככה, בסייעתא דשמיא, זה כל כך אמיתי, אני אמרתי, תראה, יש פה רמז בסמל לכל המקטרגים שקדרגו על עם ישראל במעמד, ביציאת מצרים, שם כתוב, והמים להם חומה ממינם ומשמאלם, חומה כתיב בלי ור, חמה, חמה זה כעס. אומרים חז"ל, חמה היה כעס, למה? הם באו וקטרגו, אמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה. אלה הגויים עובדים עבודה זרה המצרים, ועם ישראל עובדי עבודה זרה. מה נשתנו אלו מאלו? למה אלה יגאלו ויצאו מן המים ואלה יטבעו? ואומר לך בדמי חיי. מה התשובה? שתי מצוות דם פסח ודם מילה. למה דווקא? למה דווקא אלה? חשבתי על זה ואמרתי כך. אם אנחנו ניקח שני אנשים, נראים אותו דבר, נכון? יהודי וגוי יש הבדל? במראה אתה יכול להחליט מי יהודי ומי גוי? לא. יכול להיות אחד נראה לך גוי, הוא יהודי, יכול להיות אחד נראה יהודי והוא גוי, אתה לא יכול להחליט. מה השוני? בפנימיות שלו, הנשמה הפנימית, יש לו נשמה ויש לו נפש בהמית. גוי יש לו נפש בהמית, אתה לא נשמה. אם אני אראה לכם עכשיו שני בני אדם, אני נראים אותו דבר, נכון? אני יכול לקחת את הדם של זה, לשים לזה, לתרום לו דם? יש סוגי דם, יש או פלוס, יש או מינוס, יש לא יודע, כל מיני מספרים, כל מיני שמות שזה לא מתאים לזה, ושכאלה יש להם דם נדיר. יש להם דם נדיר, שקשה להשיג להם דם. בחיצוניות הוא נראה אותו דבר. בפנימיות, בדם זה אותו דבר? לא. הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד בדמי חיי. נכון! נכון בחיצוניות זה יכול לראות את הגוי נראה, זה יכול לראות את הגוי נראה אותו דבר כמו היהודי, אבל תסתכל על הפנימיות, על הדם שלו, על החלק הפנימי, על החיות שלו, הרי מה זה הדם? הדם הוא הנפש. תסתכל בפנימיות, הם אותו דבר? זה משהו אחר לגמרי. אין שום קשר בין זה לזה. וזה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא להראות לכולנו, רבותיי, דעו לכם. אנוכי נטעתיך סורק ולא עוזר האמת, אתה היהודי בנוי אחרת. ואחד הבעיות של אנשים היום בדור שלנו לצערנו זה להבין מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? תגיד לי כבוד הרב, מה זה הגזענות הזאת? מה הבעיה? אני רוצה להתחתן עם שוודית. קונה לה מפתח שוודי. מה יש לך בעיה עם זה? אני רוצה שוודית. וואלה, תראה איך היא נראית, שתבח שמון לאט, שברא בעולמו בריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני אדם. ברוך שככה לא בעולמו. תראה איזה יופי. ואני גויה. מה זה גויה? זה גזענות. שאלתי פעם. האם יש לאבא חילוני תשובה לתת לבת שלו או לבן שלו למה להתחתן עם גוי? בחיים לא. אין תשובה חילונית לזה. רק תשובה יהודית. מה תענה לו? רגע, מה חסר לו? אף כמוך, עיניים כמוך, פה, אותו דבר, מה? יש לו אותו מבנה גוף. מה? שקוראים לו שוודי? מה השוני? ספר לי. אין תשובה חילונית לזה. חפשו, לא תמצאו. הוא גוי! מה זה הוא גוי? ומה אתה, לא גוי? ועם ישראל, עם ישראל כישראל גוי אחד בארץ, אתה לא גוי? גוי זה עם, מה זה גוי? הוא לא יהודי! מה זה יהודי? יהודי זה... יהודי! מה זה יהודי? תגדירו לי רבותיי, אני רוצה הגדרה מקצועית לשם יהודי. מגן דוד! אני אשים לו גם שרשרת מגן דוד, זה בעיה? או שאני יכול לשים עליו גם מגן... ששש, אני יכול לשים עליו גם מגן דוד אדום אם אתה רוצה. מה אתה רוצה שאני אעשה? מה הופך אותו ליהודי? ברית מילה? גם מוחמד עושה ברית מילה. מה הופך אותו ליהודי? לא הברית ולא כלום. הוא צריך להיוולד יהודי. מה זה יהודי? רק ביהודות יש את ההבדל. יהודי זה בן
לאבות הקדושים מלמעלה עד למטה, ויש לו נשמה, ולגוי יש רק נפש בהמית. שום הבדל אחר בגוף לא תמצא. אין. אל תחפש כי אין. תשובה חילונית לא תהיה לאף אבא או לאף אמא, לומר לבת שלה, למה לא לקחת את גרגורי? ולהתחתן עם גרגורי, והאבא לא יוכל לבת שלו גם לומר, לבן שלו לומר, למה לא לקחת את אנסטסיה? אתה יודע למה? היא גויה. מה זה גויה? היא כמו אמא, אולי יותר צנועה מאמא. שתקל, לפעמים יותר צנועה ממנה. מה, היא לא שומרת שבת? גם אמא לא שומרת שבת. והכי ההבדל הקטן, שאמא שלא שומרת שבת חייבת מיטה, והיא שלא שומרת שבת יש לה מצווה, למה אם תשמור שבת היא חייבת מיטה? מה אתה רוצה? זה משופר זה. אם היא שומרת שבת, זה פתורה. הכל טוב. אז מה אתה רוצה? יותר טוב מזה? אין שכל. אין שכל. היום מנסים לטשטש את היהדות. כאילו, עזוב, נפרט את זה. ככל הגויים בית ישראל, עזוב, יהודי, לא יהודי. בוא נמחק את הלאום, בוא נמחק את זה. גיורים רפורמיים, כל רב בעיר שלו יוכל לגייר שבא לו. אתה לא יהודי, אתה לא גוי, אתה יהודי, אתה לא אנסטסיה, את שושנה. תפסיקו לבלבל את השכל, מה נהייתם נוצרים? אתם מבינים מה שקורה? תסתכלו מה שקורה. תשאלו את עצמכם שאלה אחת הכי פשוטה בעולם. היו לנו אינקוויזיציות, מסעי צלב. היו לנו כל מיני רדיפות שרדפו אותנו בגלל הדת, לא בגלל שום דבר אחר. הר סיני, למה קוראים לו הר סיני? הר שירדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. זהו זה. זהו זה. הם שונאים אותנו בגלל היהדות שלנו. זהו זה. אז מה? אז כל הגויים עכשיו, הם רודפים אותנו. למה? רק בגלל היהדות. אני אשאל אתכם שאלה. למשל, בואו ניקח דוגמה את המקרה של החשמונאים. שאצל החשמונאים כתוב במגילת אנטיוכוס, שהיה יהודים, הם לא הרשו לשמור שבת, לא לעשות קידוש החודש ולא ללמוד תורה, ולא לעשות ברית מילה. זה היה הגזרות שלהם. כן? אז אלף איש ואישה, אומר המדרש, אומר שם במגילת אנטיוכוס, נכנסו לתוך מערה אחת. נכנסו לתוך מערה אחת ושמרו שם שבת. היה יהודי מומר שהלך והלשין. ואמר להם שמה, שהיהודים שומרים שבת בפנים. באו הרומאים, באו שמה, הגיעו לשמה הזה, אמרו להם, צאו החוצה, תפסיקו, תחללו שבת מיד. אם לא, אנחנו מדליקים אש בפי המערה, וכולם ימותו. אמרו להם, תדליקו, תעשו מה שאתם רוצים, אנחנו לא מחללים שבת. חבל, אלף איש ואישה, תינוקות, לא מעניין שום דבר. זהו זה. אנחנו לא יוצאים. אמרו למומר הזה, כנס בפנים, דבר איתם. חבל שהם ימותו. נכנס בפנים, לדבר איתם. אתם יודעים מה קרה? הם יחזירו אותו בתשובה. הם מחכים שהוא יצא, הוא לא יוצא. היי! הלו! למה אתה לא יוצא? אמר להם, אני לא יוצא, אני שומר שבת. מה? מה, נפק לך המוח, צא החוצה! לא יוצא, גם אתה תמות. לא אכפת לי. הדליקו את האש לפי המערה, ואלף איש ואישה, ביחד עם אותו מומר, הנה עוד לכם, עוד דוגמה למה שאמרנו, פתאום יהודים התהפך, לא יאומן כי יסופר. שתי מילים דיברו איתו, ותסתכלו מה שקרה, כולם מתו. אני שואל שאלה פשוטה. על מה אתה יוצא להרג על שמלתי את בני? על מה אתה יוצא להרג על ששמרתי את השבת? על מה אתה יוצא להרג על שלמדתי תורה? מה? אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי אתם, אילו, באותה תקופה היו יהודים כאלה, כמו של הממשלה שלנו היום. והיו אומרים להם, או שאתה שומר שבת, אני גם ככה לא שומר שבת, הכל בסדר. מה היה נהיה מעם ישראל? היה נשאר יהודי אחד בעולם, היה דבר כזה יהודי, היה נשאר תורה, היה נשאר לנו איזה משהו מהתורה שלנו. מי שמר על הגחלת? אותם יהודים שעמדו כמו חומה בצורה, ובכל נפשך, תהרוג אותי, אבל יהיה המשך לעם ישראל. אתם יודעים, אתמול הייתי שיהיה בריא, הבן שלי שמואל לקח אותי אתמול לחדרה לשיעור, ונתתי שם שיעור בלב לאחים. אז לפני שנכנסתי לתת את השיעור הגדול, אמרו לי, הרב, אתה מוכן? יש פה גם חדרון כזה של בחורים צעירים שלומדים עם רב, תיתן להם כמה מילים לפני. אמרתי, בשמחה. נכנסתי בפנים, היה שם חבר'ה, איזה ארבע בחורים אתיופים ואחד רגיל, מהארץ. אמרתי לחבר'ה האתיופים, תדעו לכם, אתם צריכים לדעת שהלחם יושב, רובץ, הלחם אחריות כבדה מאוד.
ואמרתי להם שביהוד היו לי עשרות, יש לי מלא, ברוך השם, ביהוד יש לי עשרות אנשים שבנו בתים לתפארת מהעדה האתיופית. והייתי כל הזמן מדרבן אותם להביא את החברים שלהם. ואמרתי להם, תראו, אתם הגעתם לארץ, טהורים, הרסו אתכם פה. תדאגו לאחרים, תשתרימו אותם. אחרי זה אמרתי להם גם כן, תדעו לכם, אתם באים פה לשיעור, תבואו כל יום ותביאו את האחרים, תדעו לכם, אתם ממשיכי התורה. אתם ממשיכי התורה. תדעו לכם, אתם באים לשיעור, אתם ממשיכי התורה. אתם נלחמים בחושך הזה, כמו של היוונים, וחושך על פני תהום. כל אחד שבא לשיעור תורה, הוא ממשיך התורה. הוא לא נותן לרוחות האלה, המזעזעות, הנוראות האלה, למחוק את התורה. תדע לך, כל אחד שהיום בא לשיעור תורה במסירות נפש, הוא ידע לעצמו, הלו, אתה ממשיך התורה. אתה נותן לתורה אפשרות להמשיך הלאה. אתה ממש בגדר כביכול, כמו שקיבל תורה מסיני מסר על יהושע, על יהושע לזקנים, ואתה מוסר אותה לבן שלך, והבן שלך לבן שלו, ואתה גורם להיה עוד כוח בעולם, שעוד יהודי יראה אותך לומד. הרי זה ככה, אני לא יעזור לאף אחד שום דבר. יש דעת קהל, אנשים מסתכלים, בואי גם הוא חזר בתשובה, הוא מקבל גם כוח לחזור בתשובה. ואתה הולך לבית כנסת, וואי, גם אני אלך. הרי זה ככה עובד. אין מה לעשות, יש כזה קטע של מסתכלים. אתה יודע איזה זכות יש לאדם כזה, יש לנו מושג. רבותיי, אילו לא היו אותם אנשים, חלילה. לא היה נשאר מאיתנו היום כלום. מה מחזיק אותנו בתור עם? אינם ישראל לא מעלה בתור רוצה. כשאדם מוסר נפש, ולא מוותר, והולך עם זה עד הסוף, ויודע, בתוך ליבו, שהעולם הזה הוא רק מעבר, ביום אחד הוא יעמוד מול בורא עולם, באיזה כבוד הוא יעמוד מולו. איך הקדוש ברוך הוא יכבד אותך? איך הקדוש ברוך הוא ידבר עליך ויעשה ממך מלך, מן מלכי רבנן, אשריך בני, מה עשית למעני, איך אתה חיזקת יהודים, איך אתה דאגת לחזק את המשפחה שלך, איך אתה לא ויתרת על אף נשמה של יהודי בעולם, הלכת ונלחמת. יהודי, לפני שבוע, אני אספר לכם, לפני שבוע ישנתי בלילה, לפנות בוקר אני חולם. חולם? יש לי, אני גר בדירה, קרקע, ומחוץ לבית מלא מלא שקיות של כביכול אשפה שהוצאתי מהבית. כנראה שבדיוק זה היה בחלום שאני נכנסתי לדירה הזאת. ואני, בחלום אני איבדתי ארנק מלא מלא כסף ומסמכים, והיה לי צער גדול. אני אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי, מה אני עושה? אני אומר, אשתי, בואי, מה יהיה? אתה לא אומר, זה משהו לא אמיתי, אין דברים כאלה. אני מסובב את הראש, בחיים שלי לא חשבתי על זה ולא כלום, שלא תבינו. סגב, תקשיב, סגב, תשמע מה חלמתי. דירה, אני גר בבית, דירת קרקע, מלא שקיות בחוץ שהוצאתי כביכול דברים החוצה, ונאבד לי ארנק, מלא כסף ומלא דברים חשובים, ואני לא יודע מה לעשות. תקשיב, טוב, לא חשבתי כלום. זה התעוררתי עם חלום אמיתי, זה מדהים. מסובב את הראש, אני רואה את הרבי מלובביץ' יושב בתחנה, הוא עושה לי ככה. בוא, איזה עיניים. אני מגיע, לא הרב, אומר לי, מה קרה? לא הרב, נאבד לי ארנק חשוב. אז הוא עושה ככה. אומר לי, לך. תבדוק בתוך השקיות שם, באחד השקיות זה בפנים. אני הולך, עושה טק, אי, הנה זה! אני מרים, מסתכל, ואני רואה שהרבי איננו. הוא כבר לא בתחנה. סיפרתי את זה, למה אני אשפר לכם? סיפרתי את זה לחברות שלי, לעמית. אז הוא אומר, חושב, הוא אומר לי, יודע מה נראה לי? אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, נראה לי, שהרבי אומר לך, תשמע, אתה מחזיר הרבה אנשים בתשובה. זה ארנק גדול. אבל תמשיך להסתכל בתוך השקיות, גם ברקות. תאסוף עוד, למה יש כאלה שמתחבאים, תחפש אותם. אמרתי, וואו, וואו, אם נתנו לך את זה בפה מהשמיים, מי יודע, זה פלא פלאות, הוא הראשון שסיפרתי לו את זה ככה, הוא באמת. הלו. מי היה כמו הרבי מלובביץ' שהיה כל כך דואג לעם ישראל בכל העולם? שלחת חסידים, לך אתה לשם. איזה מדינות שכוחות אל. יודעים איזה מסירות נפש לחסידים? הוא אומר לו, לך, אין שאלות. אתה הולך עכשיו ניקרגואה, מה אני אעשה שם? אין בית ספר, אין כלום, אין בית כנסת. פלל בבית, תחנך את החיילים שלך בבית. אתם לא מאמינים, יוצאים להם ילדים פלא. זה משהו לא יאמן. כל מקום שיהודי מגיע, יש בית חב"ד. הם עובדים במסירות נפש מטורפת. מה שאני אומר זה, רבותיי, לא סתם הביאו לי אותו בחלום, כי באמת הוא האיש הממונה על זה כביכול. אבל אני אומר, בוא תראה מה שזה. הלו, יש לכל אחד איתנו כאן משימה. משימה. הלו, יש יום שני שיעור. למה לא דאגת להביא עוד אחד? אתה חושב שהשם לא ישאל אותך? שאל אותך.
השאלה שלו תישאל, היא תהיה צורבת. למה לא דאגת? בתנא דבי אליהו אומר שהקדוש ברוך הוא יבוא לכל יהודי ויגיד לו, מה עשית לכבודי בעולם? הרב עובדיה תמיד היה מדבר על זה לפני הבחירות. תמיד. מה עשית לכבודי? אומר הרב עובדיה, יגיד, אני למדתי תורה. למדת תורה זה בשביל עצמך. הנחת תפילין זה בשביל עצמך. מה עשית לכבודי? דאגת גם לשכן שלך ולחבר ולקרוב שיבוא לשיעור תורה ויכיר את השם, יכיר את השבת, יכיר את טהרת המשפחה, יחנך את בניו לתורה ויראת שמיים. לא ילמדו בסינגלובסקי, באחד העם, שתיים העם, שמונה העם. ילמדו תורה, יכירו את בועם, יכירו את התורה. הבנות יהיינה בנות יראות ושלמות, צנועות, במקום שבר מינן, אוי ואבוי מה שעובר עליהם. בנות עם סמים, בנות עם אלכוהול, זעזע! רבותיי, זה לא להאמין. אנחנו כבר בתוך המציאות הזאת חיים את זה, כאילו זה... אני בפעה. אני אומר לכם, אני בן אדם תמים, ברוך השם שכך. לפני, אני חושב שלפני 5 או 6 שנים מישהו אמר לי, מה הרב, הבנות יושבות שוטות. אמרתי לו, בת שוטה אלכוהול? צריכים להסתלבט עליי. מה, אתה לא יודע? אמרתי לו, מה? שמעתי בחיים שהיא אישה שוטה. פעם ראשונה בחיים ששמעתי דבר כזה. אמר לי, הרב, מפילות אותך, מפילות אותי, שוטות. בנות עם סמים, לא האמנתי שיש דברים כאלה, הייתי בטוח, אתה יודע, חבר'ה, גברים, משוגעים. מישהו סיפר לי שהבת של אחד מהמשפחה שלו בבית ספר, ואיזה בת אחת קלטה אותה שכביכול היא שמה עין על מישהו שהיא שמה, היא עשתה לה צלקות בכל הפנים עם סיגריה, חיפתה לה על כל הפרצוף. בת, זה אישה? אני לא מאמין שיש דברים כאלה. בנות מכות, מרביצות. בוא נע, מה נהיה? בן חזון יפרע עם, זה צריך לחוב לנו. זה בנות ישראל. זה בנות ישראל. איך? מי נתן להם שישא יעקב ישראל לבוזזים, בלא זו השם חתן דונו? אם כל אחד ירגיש אחריות, זה העולם שלנו יראה אחרת. הבעיה שכל אחד אומר, אני את נפשי הצלתי, וואלה, ברוך השם, אני בסדר, אכפת לי. לא. לא. אתם יודעים כמה פעמים יש לי, אין לכם מושג, אני אומר לכם, רק השם יודע, אני אומר לכם, אני יכול להעיד על עצמי בקלות שיש לי מסירות נפש מטורפת, ואני לא צוחק. אתם יודעים כמה פעמים היה לי, אולי לא נלך לשיעור ביום שלישי, אולי נלך לפה, אולי נרגע, הרי אני צריך את זה. אף פעם זה לא עומד במבחן המציאות, אני לא מסוגל לעשות את זה. אני הייתי חולה, אני הגעתי לשיעורים ביהוד עם 41 חום. אני יודע שיש לי אחריות על אנשים. בן אדם הזה שבוע אחד בלי שיעור, הוא כבר יפעל אחרת. זה מה שבולם אותו, טק, הוא נזכר בשיעור. אנשים מספרים לי. אני יכול להגיד לא. אני יכול ללכת לטייל. אני יש לי את הפריבילגיות, אין זמן. אני צריך לטפל באנשים האלה, אני רופא. אנשים האלה חולים. מה אני יכול להגיד? אני אגיד לקדוש ברוך הוא, שמע, הלכתי לטייל. מה אני אגיד לו? מה אני אגיד לו? אין לי תירוצים. אין לי תירוצים, אני נעול. שבתות אני נעול, יום שני אני נעול פה, יום שלישי אני נעול שם. שימו לב, קיבלתי 100 שבוע, אין לי כלום, אין לי זמן לכלום. בשאר הימים, הנה אתמול, היה לי חתונה, אמרתי, שבוע, אני הולך לחתונה של מישהו, אני הולך קצת, אמר לי, איזה חתונה, יש לנו שיעור בחדרה. אני אומר, מה? כן, חדרה. מתי הגעתי לחתונה? אחרי שזרקו את הקפה, ב-11:30. עשינו ריכוז והלכנו. נגמר. וזה ככה כל יום, כל הזמן, זה מפה לשם ומשם לשם, ופתאום הוא הרב היום, כל יום, הרב אני חייב להגיע לך עם אשתי לשלום בית. מי יעשה לי אחר כך שלום בית? אני כל הזמן צריך להתעסק עם כל העולם. אבל אתה מבין שאתה לא שייך לעצמך, אתה שייך לציבור, אתה בבעיה. אבל מה? רבותיי, בשביל זה באנו לכאן. כמו אחד יגיד בעבודה, מה? לא נותנים לי פה לשחק שש בש. מה, באת לעבודה לשחק שש בש? בדה לעבוד, מוטל. אני רוצה לשחק שש בש, לבית הזה לא תן לעבוד, לא תשחק שש בש. תגיד, אתה מטומטם, באת לשחק שש בש? באת לעבוד. תן לשתות קפה, שתי קפה, יש לך הפסקה קטנה לשתי קפה. אתה לא יכול, שתי קפה, שתי זה, דבר עם זה, באת לעבוד. רבותיי, אנחנו באנו לפה לעבוד. הגמרא אומרת, ענן הגירה דיום הענן, אנחנו שכירי יום. אתם יודעים מה זה? שכיר יום. מה זה שכיר יום? אתם יודעים מה זה שכיר יום? מה מספרת שמלה בחלקיה? אבא חלקיה היה צדיק גדול, הגמרא בתענית מספרת עליו שחכמים באו אליו לבקש ממנו שיתפלל לגשמים, אז הוא היה נהג בכמה הנהגות, אני לא אגיד לכם את כל ההנהגות שהוא עשה, אבל אחת מההנהגות שהוא עשה שהם דיברו איתו, אמרו לו שלום והוא לא ענה להם. אחר כך שהם שאלו אותו, למה לא ענית לנו שם, אמרו לך שלום? אמר להם, אני לא יכול לענות לכם שלום, תראו מה זה יראת שמיים, שיעורים דתיים גנבים, בואו תסתכלו איך נראית תורה, למה לא ענית לנו שלום?
אמר להם, אני עובד אצל בעל הבית, ואני סחור לו נגיד לשמונה שעות ביום. כל השמונה שעות שייכות לו. אם אני מדבר איתכם שנייה, גנבתי ממנו שנייה. זה גזל. לא יכולתי לענות לכם, מצטער. חכמי ישראל, אומרים לו שלום, הוא לא נענה. ואחר כך הוא מתנצל. אני לא יכול לענות לכם. היום בן אדם בעבודה, מה אני, אחי? מה קורה? אבל הבית לא פה שיחנק. בוא, דבר, דבר. מה? גזל! גזל! טמבל! השם רואה אותך, לא בעל הבית. אתה גונב. השעות שלך מכורות לו. הוא שמשלם לך לפי שעה, הכסף הזה עכשיו קיבלת אותו על חינם, אתה גזלן. ואומרים, דתיים גנבים, בואו תראו מה ההלכות, כמה מחמירות בדיני גזל. מישהו ברחוב יודע, אתה אומר לו גזל. גזל. מה זה גזל? גזל. מה זה גזל? אתם הדתיים, מה זה גזל? אתם מספרים לנו שאנחנו גנבים? יש לכם מושג בכלל מה זה גזל? בן אדם משתמש בחפץ של חבר שלו, בלי רשות, שואל שלא מדעת גזלן הווה. לקחת, השתמשת, לא לקחת את החבר, השתמשת בו. החזרת למקום, אתה נקרא גנב. מי שיש לו מודעות כזאת בחוץ, יש דברים כאלה. לא, לא שאני מזלזל באלה שבחוץ, חלילה. אני פשוט בוכה שהם לא יודעים כמה התורה שלנו יפה, וכמה היא דואגת לממון של כל יהודי ויהודי, וכמה היא דואגת לישרות שלנו. וזה משגע את השכל. כשאתה נמצא בתוך האור ואתה רואה אנשים בחושך, והם חושבים שאתה בחושך, זה הכי מעצבן בעולם. אני המסכן. עליי אתה מרחם. הם רחמים עלינו. הם ריחמו על הרב אורי זוהר. מסכן, נדפק לו החיים. תגיד לי, אתם שותים? נדפק לו החיים? הרי הוא היה אצלכם. מה, הוא שותה? הוא טעם מהבאר שלכם. והוא טעם גם פה. מי בעל ניסיון יותר גדול ממנו? רגע אחד לא היה לו טוב, הוא היה בורח. תסתכל איך הוא עבד. זה לא שהוא היה נהיה דתי. יש כאלה חזרו בתשובה, נהיו דתיים. אני לא נקוב שמות. של בעלי תשובה גם כן שהיו שחקנים. נהיו דתי. אבל לא כמו שזה שנהיה עבד השם. הוא יכל לבחור גם בדרך של האמצע. אם אתה אומר שלא היה טוב לו. הוא בחר עד הקצה האחרון. הוא היה, מה זה פנאט, אין דברים כאלה. למה? אני הכי מאושר בעולם. הוא צורק. אין יותר מאושר מאדם, רבותיי, שהוא דבוק בתורה, אין יותר מאושר ממנו. הוא מסתכל על העולם הזה כמו על ילדים קטנים, ילדים בגן, על מה הם רבים, על שטויות, על איזה אבלים, על מה אנשים כועסים, על מה אנשים רותחים, על מה אנשים רוצחים, על מה... אתם השתגעתם לגמרי. אתם השתגעתם לגמרי, חבר'ה, אתם איבדתם את הדעת שלכם. אני מסתכל בעצמי ואני משתגע. אני משתגע. הוא הסתובב עם הבן שלו שם על החוף של מציצים. אומר לו, פה עשינו את הסרט. אומר, הבן שלו, תדע לך, שלא תחשוב לרגע שאני אפילו לשנייה מתגעגע לרגעים האלה. אני מתאהב אותם. אני כואב את הזמן שבזבזתי ושרפתי פה. ריקנות מוחלטת. מה יש בחוץ? מה יש בעולם ללא תורה? עבד, תמיד תהיה. אין מה לעשות, אדם לעמל יולד. עמל יהיה לך. זכה לעמלה של תורה, לא זכה לעמל דרך אחרת. אחד יש לו עמל של כדורגל. ניקח את הגביע הפעם, לא ניקח את הגביע. קבוצה שלי, קבוצה שלי. יושב בבית, שובר את השולחן, מעיף פיסטוקים על הרצפה, משתגע. יאללה, אהבל. מה אתה עושה? הולך למגרש, משתגע, יורד עליו גשם. שם הם לא רואים את זה מסירות נפש. כשאנחנו לומדים תורה, אתה משוגע. למה הוא לא משוגע? במגרש כדורגל? אין גג. לאיסור דאורייתא לשים שם גג. צריך להרגיש את המזג האוויר, השמש תישרף. יורד עליך גשם, שירד עליך גשם, יש לך מסירות נפש. ואנשים... תגיד, לא יורד לך גשם, לא ככה. זאת, תן לו, תן, תמסור לו. כל אחד משמע אומר לו מה לעשות לשחקן. איך אבל. אתה משוגע. אתה מבין, ושאנשים לומדים תורה, אין להם משוגעים. כשאתה יושב בתוך, אני רוצה להראות לכם, זה פשוט מדהים. האם אני יושב עכשיו בתור לרופא, באזור של חילונים, ככה עם ספר, כולם. למה? ושאתה יושב ככה. למה אתה לא מטומטם? תגיד לי, למה אתה לא מטומטם? אני לא יכול לומד משהו שמכניס לי משהו לראש שגורם לי להיות בן אדם. מה אתה עושה? רבותיי, יום אחד עמד בבנק זקן. בתור. עכשיו הוא מחכה בתור, וכולם, אתם יודעים, בלחץ, בבנק. עומד זקן, משחק טטריס. זקן. עוד מעט מריח את הפרחים מהשורש, משחק טטריס. עושים לו, נו, הוא לא שם לב. שקוע. בסוגיה. לא שומע, לא רואה. נו, עד שמישהו עושה לו ככה. מה? סליחה. סליחה.
טטריס הוא משחק בגיל 86. אתם מבינים? זה בסדר, זה אנשים נורמליים. אם אני יושב עם ספר וקורא תהילים, אז אני המשוגע. הוא יושב בתור לבית, בבית חולים, לתור לניתוח, הוא יושב שמה, מסכן, כסס ציפורם, לא יודע מי לפנות. אני יושב עם תהילים ומתפנן לקדוש ברוך הוא. תגיד לי, אח שלי, אני לא בז לך. אני כואב אותך, למה אתה לא כמוני? אני כואב לך, כואב לי עליך, למה אתה לא מבין שיש למי לפנות? למה אתה מתעסק בשטויות? אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות נשברים שלא יכילו המים. באיזה עולם אתה חי? אתה חי בתוך בועה של שחי ומאוס. אתה לא מבין שעובדים עליך, רגע, רגע, המדינה הזאת משקרת אותך. יושבים למען הזווים ומצורעים. אנשים ריקים ופוחזים. לא מעניין אותם מטובתם של בני האדם, של, של, של הנתינים שלהם, של בני המדינה במאומה, שלא יהיה להם מה לאכול, שיחנקו, לא מעניין אותם כלום. מעניין אותם הכיסא שלהם, הוא ישלם לרוצחים ולשודדים, הוא ישלם להם. ובסוף הוא יבוא להגיד לך, החרדים האלה שותים קפה ומדברים שטויות והולכים הביתה ומקבלים תקציב. מה נתת להם תקציב? 300 שקל בחודש, חתיכת אפס שנתת לערבים, 51 מיליארד. תגידו, זה עזוי, אני מדבר על דברים הגיוניים, זה יכול להיות מה שקורה כאן? הוא נותן לנו כבשת הרש, זה בדיחה, אל תיתן בכלל, מפיך אנחנו חיים. תגידו, באמת הרווחים ירחו עם ה-300 שקל שלו, לך לעזאזל עם הכסף שלך. למה אתה חושב שאנחנו לא נקבל את הכסף במקום אחר? יש לכם זכות במדינה שאתם מחזיקים הרווחים, זה מה שמחזיק את המדינה הזאת. הרב מוצפי פעם בכה, אמר, הם טיפשים שהם מורידים את הכסף של הרווחים. יש משהו שמחזיק את המדינה הזאת, מביא לשפע זה זה. וזה פשוט כך. אז הוא הולך ומוריד בזה. היום שיהיה בריאו שסיפר לי בשם הרב עובדיה, עליו השלום, תראו כמה יפה. אומר שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא לפני שהוא נפטר, יפקוד השם איש על העדה אשר יצא לפני ואשר יבוא לפני, ואל תהי עדת השם כצון אשר אין להם רואה. מה זה כצון אשר אין להם רואה? אומר הרב, מה זה כצון אשר אין להם רואה? יש להם רואה. יש צון שיש להם רואה. והוא דואג לצון. הוא דואג לצון, שלצון יהיה מה לאכול, ולצון יהיה מה לשתות, ולצון יהיה צל, והצון לא ינזק. הוא דואג לגדיים, כמו דוד המלך, הגמרא אומרת, מאחר עלו תביאו. מה זה מאחר עלו תביאו? זה כתוב בתהילים. אומרת הגמרא, דוד המלך היה רועה נאמן. תראו איזה, תראו כמה, כל חכמי, כל גדולי ישראל שהיו מנהיגי ישראל, הם היו רועים. משה רבנו היה רועה, צון יתרוך חותנו. אברהם אבינו היה רועה, יצחק, כולם היו רועים. משה רבנו היה רועה, דוד המלך היה רועה. הוא אומר, תסתכל, דוד המלך היה מאכיל את הצון, מאחר עלו תביאו. היה לוקח קודם כל את הגדיים הקטנים, נותן להם לאכול את המרעה. למה? הם יכולים לאכול את הכסף רק הרך, את הקשה הם לא יכולים. הם ישים את הגדולים, ישר ילכו על הרך. תמתינו, הקטנים גמרו את הרך, עכשיו נשארו הקשים, עכשיו מביא את הגדולים. עכשיו תאכלו אתם את הגדול. ראיתם מה זה דוד המלך? הוא חושב על הצון. אומר מרן הרב עובדיה עליו השלום, תראה. כצון אשר אין להם רואה, יש רואה ויש רואה. יש רואה שהוא רואה את הצון, הוא אכפת לו מהצון. יש רואה שהוא רואה את עצמו, כמו שכתוב שם. הנה רואים את צון אביהם, לראות את, הלכו, איך כתוב שם, נשאו מזה, כי שמעתי אומר אחד אותיינה, לראות עצמם הלכו. הוא אומר, יש רואה שהוא כן, הוא דואג לצון, הוא לא דואג לצון. הוא דואג איך לקחת מהם צמר, איך לקחת מהם חלב, זה מה שהוא דואג. יש רואים ויש רואים. זה הרואים שיש היום. רוצים איפה לקחת חמוצוץ מהעם, את המס הכנסה, את הביטוח הלאומי. זה הרואים של היום. זה רואים. זה רואים. זה חורבן. זה אנשים ריקים ופוחזים. אנשים שמרוקנים את קופת הציבור של לשפץ את הבית שלהם ב-50 מיליון. לא יאומן כי סופר, רבותיי, זה עוול שלא יתואר. אנשים אין להם מה לאכול, אנשים נתקים להם חשמל על חוב של 200 שקל, הוא מצפץ בית ב-50 מיליון, על מה? על הכסף של הציבור? מהמס הכנסה ביטוח לאומי שהוא לוקח לך פראי אדם, זה לא יאומן כסופה. אם מישהו אחר היה עושה את זה, היו תולים אותו ברחובה של עיר. הם עושים מה שהם רוצים, מותר להם הכל, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, היסוד הגדול ביותר שלנו בתורה זה לדעת. לדעת שאין עוד מלבדו. ואין לנו שום תחליף. רבותיי, זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אין תחליף לדבר הזה. כל מי שהלך לראות בשדות זרים, במוקדם או במאוחר יגלה את טעותו. מי שיכנס לתוך התורה ישר יזהה. אתה בתוך התורה, אתה ישר מזהה את הכל. בונה חייתי שם. זה אינדר למושה, זה לא אמיתי. אני יכול לשבת בשקט ולראות את כל האחים והאחיות שלי ככה חיים, ואני יושב, שלום עלייך נפשי, נפשי הצלתי, מה אכפת לי? איך?
איך אתה יכול לישון בלילה? איך לא אכפת לך מהשכן שלך שלא יודע מה זה שבת? איך לא אכפת לך מהשכן שלך שלא יודע מה זה תפילין? איך לא אכפת לך מילד בר מצווה שעושים לו בר מצווה אחרי זה זוכים לתפילין בפח? איך? זה לא יכול להיות. רבותיי, האחריות חייבת להיות על כל אחד ואחת מאיתנו. ברור העולם ישאל אותך לעתיד לבוא, מה עשית למעני? ריבונו שלום, אני באתי לשיעור, הבאתי את החבר, ונתתי לו דיסק, ולהוא נתתי ספרון, ולהוא נתתי את הספר, אני יודע מה, של, של, של זרועות עולם, לא הבאתי שווי רפה לו, לא הבאתי אחר כמוך, זה בן הזוג הזה, נתתי להם, תחזקו, זה... או, שריך, פה אני עשיתי, תרמתי לישיבת קרבנו, ונתתי להם את הכוח לעזור לאחרים. בואי נה, זה דברים שהקרן קיימת, אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. תהיה חזק, אל תהיה פרייר, תהיה סוחר טוב, תדע איפה להשקיע בן אדם. אני אומר לכם רבותיי, אני יודע את זה, אני יודע את זה, אני את חיי ויתרתי, אני את חיי נתתי לציבור, אני יודע את זה, אבל אני יודע דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא נמצא איתי כל הזמן, זה אני יודע תמיד, ואני מרגיש אותו בכל צעד ושעל בחיים שלי. אני אומר לכם, אני רואה ניסים ונפלאות על כל צעד ושעל, דברים שלא יאומנו. אני רואה ממש איך הקדוש ברוך הוא השם צילך ליד מניך, הקדוש ברוך הוא נמצא איתי. דברים שלא יכולים להיות, ניסים מעל הטבע. למה? אם אתה איתי, אני איתך. השם צריך ליד מניך. כמו שאתה מראה לצל, אתה מקבל חזרה. לכן אני אומר, רבותיי, באמת שכל אחד מאיתנו ירגיש חובה ואחריות לאומית אמיתית, לא כמו שהם בלבלים. אחריות לאומית. חותמים לך על הדגל שלהם לפני הבחירות. תפענו וודשק עם האחריות שלכם, דרך העם נראה. תראו איזה אנשים מסכנים, לא יכולים לגמור את כל יום המחירים העולים. מטורף מה שנעשה. מסכנים, אנשים לא יכולים לשרוד. לא יכולים לשרוד. כאילו מכריחים אותם ללכת לגנוב, זה פשוט כואב. זה עצוב! זה עצוב! שאנשים יושבים על הקופה כאילו זה של אימא שלהם. וזה כסף שלכם, שלנו, של הציבור. השודדים האלה, שודדים עם רישיון, עושים מה שהם רוצים בקופת הציבור. זה פשוט נורא והיום. ולכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו יודעים שזה בוודאי, זה הכל מהלכים שמימים מהבורא יתברך, שבזמן המשיח היוקר יאמיר, הכל יהיה, כן, יגיע למצב של לא ימצאו פרוטה אפילו בכיס. אין פרוטה לפרוטה. אבל כל אחד מאיתנו ידע. אם אנחנו נלך כמו שצריך, ואנחנו לא נוותר, ונלך על זה עד הסוף, ודאי שאנחנו נראה ניסים ונפלאות. בעזרת השם יתברך רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד ואחת מאיתנו, גם אלה ששומעים אותנו מהאינטרנט, נשים, גברים, ילדים, כל אחד ידע, אין קטן ואין גדול. ילד קטן יכול לעשות פעולות גדולות, ואיש גדול יכול לעשות פעולות ענקיות. כל אחד לדעת, יש לנו כוח. רבותיי, אברהם אבינו היה אחד, תראו מה הוא הצליח לעשות, אחד היה אברהם. כל אחד ואחד מאיתנו יכול לעשות פעולות גדולות. איש, אישה, לא משנה מי, יכולים להגיע להישגים גדולים, בעולם יהיה בעזרנו, ונזכה בעזרת השם יתברך באמת להתחזק בתורה ובירת שמיים, ולדעת למסור נפש על מצוות השם יתברך, נזכה לגאולה שלמה, אמן. רבותיי, יצא פה דבר מאוד מאוד חשוב ונפלא, זה מגנט שעל המקרר, יש את חיל, יש פה הדלקת נרות, ויש פה בצד רבותיי את כל ההכנות לשבת, לא לשכוח כלום, כתוב לך ממש, כל דבר, תביא שנייה בבקשה את המשקפיים, אני רוצה באמת להקריא, שתראו כמה זה יפה וכמה זה נחוץ וכמה זה הכרחי וזה ממש כלום כסף, כלום כסף שאתם יכולים פשוט לזכות ולזכות אחרים. תראו, להכין נרות לשבת, יש מעלה להדליק בשמן זית, לחבר פלטה ולכוון לשעות הסעודות, יש שעות שעות, להכין מים חמים במרחם, להעביר את המיני במצב שבת, להעביר את המקרר למצב שבת, לכוון תאורה ומתגין למצב רצוי בשבת, לכוון שעוני שבת למצב שבת, לחתוך נייר טואלט בכמות מספקת לשימוש בשבת, לחתוך מפות ניילון לשולחן, שקיות זבל, אתם יודעים, אסור בשבת לתלוש את זה. מישהו קונה שהם נפרדים, נפרדים. כן, לפנות דברי מוקצה כגון מכשירי כתיבה, כסף וכדומה, מכיסי הבגדים וכדומה, פתאום אתה בשבת מוצא כסף בכיס. מה אתה עושה? להצניע משחקי ילדים המכילים סוללות. פתאום הילד משחק לך בשבת עם משהו עם בטריות. או להוציא את הסוללות מהמשחק. לוודא שאין מכשירים דולקים המהווים סכנה, כגון תנורים, בוילר, מגייץ, מטעינים וכדומה. אחר כך בשבת אתה מסתובב, איפה אני אביא גוי? מה אתה צריך להכנס לזה? להניח אוכל שאינו מבושל עם רוב מים על גבי הפלטה לפני כניסת שבת, לערוך שולחן שבת, לקבל שבת בשמחה כמה דקות לפני שבת. רצו לתת פרוטה לצדקה ולומר גמיל פעמים אל עד מאיר ענני. תראו כמה שזה יפה וכמה שזה קומפקטי וזה כל אחד יכול לקחת, לתת לאימא, לתת לאחים. הנה עוד דוגמה לזכות את האחרים. רק דבר כזה עומד על המקרה, זה כבר עושה לחשק להדליק נרות. פתאום מסתכלת על זה, אמרנו אולי באמת נכנסים שעון שבת. אתם לא מבינים רבותיי, אני אומר לכם, לפעמים שטות
מבט, בום! אתם יודעים, אני ראיתי בסרטון של הרב אורי זוהר, הוא אמר שהוא עמד, הוא עמד בדירה שם עם הבן שלו בווילה ביפו, והראה לו את הווילה, אז הוא עמד במדרגות למעלה, והוא אומר, תשמע, אני עמדתי פה למעלה, ואמא שלך עמדה שם למטה. אמרתי לה, זהו, אנחנו מתגרשים. אנחנו מתגרשים, את לא רוצה לחזור בתשובה. אז פתאום הוא עלה למעלה יום אחד, אומר, באתי ואמרתי, המתגרשים? ואני רואה את המחזיקה ביד של הספר. איזה ספר היה לה ביד? רמב"ם. אומר לה, מתגרשים? היא אומרת, לא, לא, אני איתך. מה? את חוזרת בתשובה? אמרת לו, כן. מה קרה? אומר לה, בגלל הספר הזה. הוא בא מסתכל על הספר, רמב"ם. אומר לה, מה את מבינה בספר הזה? ואת יודעת לקרוא רמב"ם? צריך לקחת אותך לבית חולים רמב"ם אולי, מה הבנת? מה כתוב? אומרת לה, לא יודעת, ראיתי שזה אמת. הסתכלתי, אני רואה... מזה היא חזרה בתשובה. אתם מאמינים? היא לא הביאה כלום. אבל היא פתחה רמב"ם. האור שבא מחזירה לו, רק היא פתחה רמב"ם. רמב"ם, ככה הוא אומר. אני השתגעתי. אני עד עכשיו מנסה למצוא בזה פשט. אני חושב על זה כמה ימים. מה הפשט שם? ראיתי שזה אמת. מה ראית? אני אגיד לכם מה היא ראתה. היא ראתה כל כך הרבה הלכות. בואי נה, אנשים אין להם מה לעשות. מה מותר, מה זה? בואי נה, זה לא יכול להיות סתם. זה לא יכול להיות סתם. אתם מבינים מה שזה? לפעמים אני אומר לכם דבר כזה קטן, אישה פתאום מדליקה נרות שבת. כשנכנס לראות שבת הביתה, רבותיי, זה כבר עכשיו רק עניין של זמן, איך שהכדור של ילגל מגלגל והבית הזה עובר למצב שבת. לכן כל אחד יכול לזכות ולזכות את האחרים, שמתזכה אתכם בעזרת השם, שנזכה כולנו לזכות את הרבים, אמן כן יהי רצון.